אז אלישבע, מתי את הגעת לכאן? לבני דרום? כן. 50 ככה נתחיל אותו? 57, משהו כזה, 6. כן. כן. בת כמה היית? הייתי כנראה, אם עכשיו אני בת 80, אבל 50 שנה, קרוב ל-60. יותר מ-60. 26 הייתי. לא, מה באמת. עשיתי לך בזאת. הייתי עם... איזה שנה היא באה? אוקיי. 56. ובואי תספר, מאיפה הגעת? מארגנטינה. מארגנטינה. כן. ישר מארגנטינה לבד? לא, קודם הייתי בשני מושבים אחרים. לא היה לנו סוף, אז הגענו הנה, הסוכנות שלחה אותנו פה. אוקיי. הייתי בקיבוץ... אזוריה. מה? אזוריה. אזוריה. וכשהגעת לפה, מה חווית? כאילו מבחינת קבלת פנים והתייחסות? אני באתי עם שני ילדים, כן. השלישי, הבת עוד לא הייתה. כן, וקצת עבדנו, קצת בבית. אני יודעת, אני אישה שבבית, לא מסתובבת הרבה. רגע. במה עבדתם? גם בכל דבר שהיה? גם עבדתי פה ושם בצרכניה, עבדתי יחד עם שרה. כן, שרה ואליס שזכרונה לברכה. בסוף, אבל... ספרי לי קצת על העבודה בצרכניה. בצרכניה, כן, היה נחמד. היינו מתחלקות, כי היינו 3 בחורות. היינו שוטפים פעם בשבוע, מנקים... אני וחברה אחרת, חלה כמובן, קמנו ב5 בבוקר, היה לנו מכונת טחינה גדולה, היינו טוחנים בשר. היו מביאים בשר קרטונים, גדולים, והיינו טוחנים את זה. יפה. ומחלקים לשקיות, והיו קונים את זה. כן, לאט לאט ככה, עד שהצרכניה נגמרה. מה זאת אומרת? לא, אחר כך התחילו לבוא מעט אנשים בגלל הסופר. אז היום אין צרכניה במושב? לא, אין. תחזיקי את זה כי לא שומעים. טוב. לא, זה בסדר. כן. אוקיי, ויש עוד איזה סיפור שאת זוכרת, חוויה שהייתה לך, איזה אירוע שהיה במושב שאת זוכרת במיוחד? טוב, תראי, בהתחלה היה קשה כמו לכולם פה. כן, עם החבלים במטבח וזה. והיה תקופה שבעלי רצה לעזוב כאן. רצה לעבור לאשדוד. במקרה הבן שלי גם שם. ואני אמרתי, אני מפה לא זזה. כן. למה תספרי את הדולצה שהייתם עושים? ומה זה? איפה? מאכלים של הארגנטינאים, דולצה דלצ'ה. היה רפת פה, פרות, והיה לנו חלב הרבה. אז היינו עם חלב הביתה, עם קדים. כל יום היינו הולכים עם כד, מביאים הביתה חלב. חלב שמן. אז אני יודעת מארגנטינה, היינו אוספים את השומן, ועושים מזה ריבת חלב. מבשלים את זה הרבה זמן עם סוכר, עד שנוצרת ריח טעים. כן. והבת שלי היה עושה, כן. ותספרי קצת על חיי החברה שהיו לכם פה בתור זוג צעיר. היה בסדר, כן. היה לנו ילדים בבית. בצרכניה היה טעים. היינו משאירים פתקה, מה אני רוצה, קמח, סוכר, זה. היינו הולכים לעבודה והיינו מוציאים בתאים את כל המצרכים מוכנים, באים עם הצל, לוקחים ורושמים. היה לנו כרטיסייה, רושמים ובסוף... את זוכרת את זה, שרה? בטח, גם היינו מחלקים לתאים לחם. אחד רוצה חצי כיכר, אחד רוצה כיכר שלם. אני 30 וכמה שנים הייתי בצרכניה הזאת. כן. אני הייתי שם גם מנהלת, גם זה הכל, גם מנקה, גם... אבל חצי... לחם וחנה, אנחנו היינו, חילקנו את הירקות, את הלחם, כל מה ש... בתאים. שמתי בתאים וזה, וכל אחד... והיינו באים עם הסלים מעבודה, ישר, לוקחים הביתה. גדול. הלוואי עליי. מפח. אחר כך עשו יותר קטנים. אבל גם אלה עבד איתנו. נכון, אלה. בזמן התאים הגדולים קודם היה בפנים. לא, אבל כשעבדת איתנו, באיזה שנה זה היה? אלי היה צרכן. אלי היה צרכן. היו הרבה מנהלים. אוקיי. אז התחלתי לשאול אותך על החיי חברה, בתור זוג צעיר עם ילדים, כאילו משהו שאת חווית במיוחד.
אני הייתי רוב הזמן בבית, אני לא... אני ראיתי תמונות שלכם, שלך ושל מאיר ממסיבת פורים. כן, המסיבות היו במועדון. אבל הוא היה מחפש, לא אני. כן, כן, כן. בסדר, העיקר שהיית באה. היה לו סומבררו גדול, היה לה תמונה עם בעל סומבררו מאוד גדול. חברותי. איך שהיא הייתה שקטה. היה לה בעל מאוד איך חברותי. שאלישבע הייתה שקטה, הייתה שכנה שלי, תמיד המרכז של הילדים זה היה על יד הדשא שלה, שהבעל שלה היה מאוד פעלתן, כן. אבל בלעדיה הוא לא יכול היה לעשות שום דבר, אם הוא עשה את הדולסה דלצ'ה הזה, אז כל הילד מי בישל? היא, אבל הוא היה מחלק לכולם לא, עם זה כפית הוא היה בפה, מבשל אז גם. כולם היו כן, מחכים על הדולסה דלצ'ה, אחר כך רצו להפוך את זה לענף. נכון. שזה יהיה נכון, דולסה אבל דלצ'ה זה לא לבחירה. הלך, זה לא הלך. ואחר כך הם עברו לבית האחר, ולדאבוני מאיר בעלה מת מאוד כן. מאוד צעיר. בן 40. מאוד צעיר. בגיל 45. וואו. אני רציתי להגיד שלא תשכחו. ב-54, דרורי אזולאי, היה שכן, ההורים של דרורי היו שכנים שלנו. יום אחד אני יצאתי עם כיתה ב' עם הבת הגדולה שלי לטיול שנתי של הבית ספר, נשארה אמא שלי עם הבת הצעירה שלי, ופתאום שומעים צעקות, סבתא בואי, סבתא, קראו לסבתא שלי, זיווה אזולאי, היה לנו מקום מרכזי, הבית שימוש הכללי זה היה באמצע, והיה מרחק מפה למועדון, המרחק של בית שימוש מהבית של זיווה, זיווה נתקעה בדרך, הילד בין הרגליים. ילדה אותו. ילדה. כן. אז באה אימא שלי, הייתה אישה מבוגרת, כבדה, כל אותו הברכיים, סחבה אותה הביתה, על יד הדלת הוציאה לה את הילד, וואי. והייתה לנו פה אחות שאפשר לזכור אותה לכל החיים, אחות של רחל, עליזה הייתה אחות, קראנו לה, טלפונים לא היו, את שומעת קראנו לה, עד שהיא באה ועד שפה לקחו אותה עם אימא ועליזה שמו את היולדת על המיטה והתינוק בין הרגליים, אז אמא אמרה לה ככה, אנשים פעם ידעו להוליד ילדים, וזה לא כמונו. הם עושים ככה, קוראים את הטבור. עליזה אמרה, אני לא נוגעת, אני אלך לקפץ אוטו, שיקו את דרורי ועליזה לבית חולים, ולכן הייתה הלידה הראשונה, דרורי אזולאי, האמא שלי הולידה אותו בבית. זה קראו לו דרורי. זה אטרקציה שלא שוכחים, נכון? שגם לחברות הם היו, זה, בהצגה, הם הלכו והציגו בכלא. נכון, נכון. כן. ועשו דרמה, נדמה לי של הגוש פה, אז היו פה חברות והם הלכו להציג בבית הכלא, נכון? זהבה גרינברג. זהבה גרינברג, כן. וכל המשק נסע לראות אחרי זה את ההצגה, זה נכון, היה נסיעה לראות את ההצגה. בבית סוהר. אני לקחתי את אחי, באו הולכים מטורקיה, לקחתי אותם לבית הכלא, להצגה. נכנסנו בין ככה, פחדנו בתוך בית הכלא עם האסירים ביחד. אורח שבא מטורקיה, לקחתי אותם להצגה. למה דווקא שם? לכלא. כן. זמרת האופרה שגבה. הייתה לי דודה, סליחה, מרוסיה, באו מרוסיה לפני כמה שנים. היא הייתה זמרת אופרה. אז פעם אחת אנחנו נסענו לאופרה לבטרפליי. זה אופרה יפה, כן. ופעם אחת הייתה אצלי בבית וגם כן הסתובבה בחוץ. ואישה. הורידה בגדים ושכבה שמה בשמש. כן, בגד ים, כן. לא היה לה בגד. כן, היה לה. והייתה שרה. מאוד נחמדה, אבל לא היא ולא בעלה כבר בחיים. כן, אבל זה היה נחמד, באמת. פעם הראשונה. היא ידעה שאני אוהבת מוזיקה, אז היא לקחה אותי ובעלי לאופרה. למה? אופרה של פעם. אני לא יודעת היום איזה אופרה יש.
בתל אביב. יש. יש? באופרה של כמו שיש תיאטרון. ברגע שהיא התקבלה לאופרה הישראלית, אנחנו רוב החברים קיבלנו הזמנה, ורובן, איזה כי יופי. אחת כך ראינו זה פעם היה. הראשונה אופרה, את מדאם בטרפליי, מדאם בטרפליי, כן. והיא שרה שם, שרה. שהיא הייתה סוליסטית. זהו. אני זוכרת אותה. כן, הייתה נחמדה. היו חוויות, אז את יודעת זה נשכחים, לא כתובים באף מקום, ברגע שיושבים נזכרים החברים, הכל. אז זה חג נכון, מתחילים זה לדבר, בדיוק יוצא הכל כן, החוצה. פתאום את נזכרת. זה בדיוק זה. אי אפשר אבל בסך הכל הילדות, בני דרור, זה היה פנינה של הארץ. היינו פנינה, נוסעים. תאמיני לי, זה... את משוררת. מה אני אגיד לך, זה אמצע, אני מרגישה, זה אמצע הארץ, זה אמצע, אנחנו בשרון, גם היינו נוסעים הרבה הטבור. לסרטים. כן, גם ירוק, גם יפה, גם נקי. גם נקי. תסתכלי על המושב תראי, שלנו, מכל המושבים. יש מושב אחרת, כמו נקי, כמו בני דרור. מכל המושבים, פרס, כל אלה. לא, הכי יפה אצלנו, הכי יפה הכי יפה, הכי נקי. הכי מסודר, גם בבתים, גם חצרות. מנקה בן אדם מבחוץ. לכי תראי כל חצר, איזה יופי. כל הזמן זה לא פשוט. תראי, לי יש שני בנים, לא נתנו להישאר בבני דרור. הוא במושב פארן. בערבה, פארן. מושב גדול יש לו. משק גדול יש שם, משק. השני הוא מהנדס מכונות. אז הוא עובד בעיר, פה ושם, מזמינים אותו, כן? אבל לא רצינית. אבל הבת נשארה, טובה לאל. ברוך השם. זה המזל שלי, באמת. וזה שכן של אלי. כמה גם שנים. אני ברוך השם.